מה שווה הכל כשנותר אור במדרגות אם תחזרי לכאן. קם ושוב צולל רוח מיילל, מה שווה הכל כשאת לא כאן. בכל דבר למצוא אותך, בכל פינה בעיר בסמטאות שלך, בכוס של הקפה, בשיר הכי יפה, בכל דבר מוצא אותך. את כל המנגינות ששתקנו בלילות, את משם ועד הלב בפנים, את יפה כמו ראשון, לילה לא יכול לישון. מה שווה הכל כשנותר הבית ריק, את רחוקה מכאן, נר על הפסנתר, זמן שלא עובר, בכל מקום חולם אותך. את כל המנגינות ששתקנו בלילות, את משם ועד הלב בפנים, את יפה כמו ראשון, לילה לא יכול לישון. ברגע הזה אני מרגישה שליבי הכי נכון שאפשר, שכל הרגעים הקודמים היו נכונים בדיוק כדי להגיע לרגע הזה, שהבחירה שלי היא הכי טובה שיש. אני בוחרת בך ובכל דבר מוצאת אותך, וברגע הזה אני אכריז שוב, אתה הכי נכון לי. אוהבת אותך מאוד, ובטבעת זו אני בוחרת בך להיות לי לאיש, לחבר, לשותף לחיים, מעתה ועד עולם. צ'ופצ'ופית, ממיק שלי. את יודעת כמה זה קשה לי לדבר בפני ציבור באופן כללי, ובמיוחד עלינו. על היחד המיוחד שלנו. רגעים הקטנים שאנחנו מסתכלים אחד לשני בעיניים, ויודעים בדיוק מה השני רוצה. התחושה של החיבוק בבית, אחרי יום ארוך שלא נפגשנו, ולעשות משהו שהשני רוצה לפני שהוא מבקש. זו לא טלפתיה, זה פשוט מראה כמה אנחנו ביחד. שמחים, אוהבים ומתכוונים זה לזה. בטבעת זו, אני בוחר בך, להיות לי לאישה, לחברה ולשותפה לחיים, מעתה ועד עולם. מקודשת, מקודשת, מקודשת. קשת בענן, זה דבר שרציתי לעשות מזמן, אך אם לא נצליח את עצמנו שם לשים, לפחות נרכב על גב סוסים. בואי ונקנה אופנוע ואיתו נדהר, נחרוש את הדרכים בעמק ובהר, אך אם לא יספיק לכך כספנו השנה, אז נקנה 200 גרם גבינה. כי לא חשוב לאן נלך ולא חשוב מה נעשה, העיקר שנעשה זאת רק ביחד זו עם זה. לא חשוב לאן נלך ולא חשוב מה נעשה, רק שנהיה ביחד זו עם זה.
שבאפריקה. לא נאמר לאף אחד ואיש גם לא ניקח, אך אם לא יצא לנו לשם להגיע, לפחות ניסע להרצליה.